הוריד את הרגל מהצוואר שלו בתמורה להשבת החטופים. התחושה היא שיש לו את כל הזמן שבעולם. הוא זה שמציב לנו תנאים. וזה כמובן מצב הזוי. המצב צריך להיות הפוך לחלוטין. והמענה היחיד שלנו צריך להיות חזרה למלחמה בעצימות גבוהה. במקום לדבר על כניסה לרפיח, פשוט לעשות את זה ולפעול שם קרקעית בעוצמה גבוהה. רק על ידי הגברה של הלחץ הצבאי נוכל להשמיד את חמאס ולהחזיר בעזרת השם את החטופים הביתה אחרי 150 יום. המפתח צריך להיות פחות ימי הפוגה על כל חטוף, שחרור פחות מחבלים על כל חטוף מאשר בעסקה הקודמת, ולא להפך. אסור לאפשר שחמאס יעשה סלקציה בחטופים שלנו ויבחר את מי לשחרר ואת מי להשאיר מאחור. ולכן הדרישה חייבת להיות שחרור של החטופים כולם. חיילים, חיילות, נשים, מבוגרים, כולם ביחד. רק עוד ועוד לחץ על חמאס, דווקא ברמדאן, יוריד אותם על הברכיים ויחזיר את החטופים הביתה. אני רוצה מילה אחת על הרמדאן. המציאות שהתהוותה כאן בשנים האחרונות, שעוד לפני תחילת הרמדאן, אנחנו נכנסים לכוננות ספיגה, כי זה הופך להיות איזה חג של רצח יהודים, ואז צריך ללכת על ביצים ולהיזהר ולתת הקלות. המציאות הזאת חייבת להשתנות. מי שצריך להיות בכוננות ספיגה זה הצד השני. אם לנו יהיה ביטחון ויהיו חיים, הם יוכלו לחגוג. אין לנו שום עניין לפגוע להם בחג. אבל אם חס וחלילה החג הזה הופך למסע של רצח יהודים, אנחנו נעשה את מה שצריך כדי לשמור על הביטחון שלנו. וזו אחריות של מערכת הביטחון, וכן, היא צריכה להחליף דיסקט. חשבנו שזה כבר קרה והיה כל כך מתבקש אחרי קריסת הקונספציה בשביל לאוקטובר. זה חייב לקרות. השר גנץ נסע על דעת עצמו לביקור ביושינגטון. חבל שהנסיעה הזו לא תואמה מראש עם ראש הממשלה, אבל זה לא העיקר. צריך לדבר על המהות. זה לא סוד שהממשל האמריקאי דוחף להפסקת המלחמה ולהכרה חלילה במדינה פלסטינית. הממשל פוגש ממשלת ימין נחושה ומאוחדת שמתנגדת ומונעת את הדבר הזה, ולכן הוא מחפש בקיעים. גנץ הוא החוליה החלשה, מי שירח בביתו את אבו מאזן, מי שבתפיסת היסוד הבסיסית שלו תומך בהקמת מדינה פלסטינית, זה התבטא על כך פעמים רבות בעבר. הממשל האמריקאי מחפש איפה לתקוע טריז בממשלה ובחברה הישראלית כדי לקדם את תוכניתו בעזרת גנץ. גנץ במובן הזה משחק לידי הממשל, פועל ומקדם את התוכניות שלהם להקמת מדינה פלסטינית. גם אם הוא לא מתכוון לכך, זו התוצאה. אני קורא לשר גנץ להביע בצורה פומבית ועל אדמת ארצות הברית את המחויבות שלו להחלטת ממשלת ישראל וכנסת ישראל המתנגדת להקמת מדינה פלסטינית. אנחנו חייבים לשדר אחדות ולדבר בכל אחד מול העולם כולו. אסור לנו לאף אחד לעשות בינינו הפרד ומשול. בעניין חוק הגיוס, עמדתי ברורה, חדה ונחושה. הציבור החרדי חייב לקחת חלק במשימת ההגנה והביטחון של מדינת ישראל ולהתגייס לצה"ל ולשירות הלאומי. אין סתירה בין לימוד תורה לבין שירות קרבי משמעותי ביחידות הלחומות, והציונות הדתית מוכיחה את זה שנים, עשרות שנים, וזה בולט מאוד במלחמה הזו. המלחמה הזו ממחישה בצורה הברורה ביותר את הצורך של צה"ל באלפי חיילים נוספים, ומתוך שותפות גורל, הציבור החרדי חייב להירתם למשימה ולהיכנס עם כולנו מתחת לאלונקה. אני מקיים בעניין הזה שיח אינטנסיבי עם המנהיגות של הציבור החרדי, גם הפוליטית וגם אחרת, במטרה למצוא את הפתרונות ואת הדרכים ולהביא לתוצאה הטובה והחשובה הזו בהקדם האפשרי.